ערב טוב לכם, אנחנו שוב עם פרופיל 98, תוכנית הנבחרים של הערוץ. הערב נקדיש את התוכנית לצעירים. נבדוק האם התוכנית שהונהגה באשקלון למניעת מכירת אלכוהול החל מחצות זוכה לשיתוף פעולה מצד הסוחרים. אני חושב שאדם שרוצה לצרוך אלכוהול יצרוך אותו, ואין שום היגיון בחוק החדש הזה. מה גורם לבני נוער לעשות גרפיטי על קירות הרצליה? אני מאוד מקבל סיפוק מהאנדרנלין שנותן לי לעשות עבודה לא חוקית. איך משפחת חיימוביץ, שבנה גילי זכה באליפות אירופה בטקוונדו, החליטה להקדיש את עצמה לענף הספורט הזה? לטקוונדו אני החלטתי שאני רוצה להיות שופט. אני הצטרפתי לספורט יחד עם הילדים שלי. וגם שיחה גלויה עם הסטנדאפיסט צחי איראני, אחרי ההצלחה הגדולה בערוץ 2. עכשיו המרכב אותי בעניין הזה, לחזור לזה? כוח רצון. אנחנו מתחילים עם המלחמה באלימות, שלעיתים קרובות נובעת משתייה מופרזת של אלכוהול. מגזין חדשות ספיר הצטיידו בסקפטיות ובציניות, ויצאו לאשקלון בשעת לילה מאוחרת כדי לבדוק האם בעלי הפיצוציות שומרים על התקנה לפיה אסור למכור אלכוהול אחרי חצות. הנה הבדיקה שלהם. שתיית אלכוהול בקרב צעירים הפכה בשנים האחרונות לתופעה של ממש. בעיר אשקלון לא חיכו לאישורי הכנסת והחליטו להילחם בתופעה כבר לפני מספר חודשים באמצעות חוק היובש. חוק עזר עירוני האוסר על מכירת שתייה חריפה לאחר חצות בפיצוציות ובמרכולים. אני חושב שזה רעיון טוב, כי בדרך כלל בשעות האלה רק הצעירים מסתובבים והם באמת נכנסים למקומות כאלה ושותים. וצעיר, אין לו את המוח כמו שלי, למשל אני יכול לגמור 17 כאלה, אבל הילדים, חצי בקבוק כזה, נגמר להם הסיפור. אני חושב שאדם שרוצה לצרוך אלכוהול יצרוך אותו, ואין שום היגיון בחוק החדש הזה. אז חוקים ותקנות זה יפה. השאלה היא האם יש כוח אדם שיכול לאכוף את זה. אנחנו בעצם עושים בדיקות בבתי עסק שמוכרים אלכוהול, שעושים ביקורות בעסקים, עושים שהם תצפיות עם אלכוהול, כן, עם חד מעבר לשעה. השעה אחרי חצות, יצאנו לבדוק עד כמה באמת חוששים מהתקנה שהפכה לחוק. מסתבר שיש כמה מקומות שכנראה לא מתייחסים לחוק ברצינות. ומכרו לנו שני בקבוקי בירה בלי לשאול שאלות. אבל באופן מפתיע, ברוב המקומות נתקלנו בציות מוחלט לחוק. אין, אסור מה מאלכוהול משעה 12. למה? לא יודע, יצא חוק. לא בירות? למה? אבל אני מעל גיל 18. אין ספק שחוק היובש הכרחי במדינה בה מקרי האלימות והוונדליזם עולים בכל יום מדרגה. בינתיים, לפי דיווחי המשטרה, קשה לומר האם החוק חולל שינוי כלשהו, אך מה שבטוח זה שרוב בעלי הפיצוציות רוצים לשתף פעולה, למען עתיד טוב יותר. לא אכפת לי לא למכור ולא להרוויח בשביל שהילד הזה שלא יצא מפה, שיעשה טעות בחוץ. אני לא יודע איך להסביר את הצורך הזה, אבל אני רוצה שמשהו ממני יישאר על הקיר, שיראו את השם שלי. לפעמים מוחקים וזה מבאס, אבל זה נותן לך עוד פוש לעשות משהו יותר טוב, שישימו לב אליו. כן, כך אומר צעיר שעושה גרפיטי על קירות העיר בהרצליה. מגזין יומן הרצליה יצא לבדוק עם בני הנוער מה בעצם גורם להם להשקיע בכתובות שלפעמים נמחקות כמה שעות אחרי. קדש אותו, כי בו שבת אלוהים מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות סברי מרנן. חיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, הוציאנו מיציאת מצרים, זכר ליציאת משה ורבנו. על הפנים. גזע, סר וג'וזף. אני פשוט בחרתי שלוש אותיות שמאוד אהבתי,
והחלטתי ש-SCR זה מסתדר בין זונה, אז החלטתי לפתח אותם יותר ולהגיע איתם לעוד שלב. אני עד לפני זמן קצר הייתי כותב בו אישית, והחלטתי במקום איזשהו משמעות, יותר אותיות שאהבתי, G, E, Z ו-A, ובאיזשהו מקום זה גם קצת לעצבן אנשים, גזע, תורת גזע, גזענות, כל מיני שטויות כאלה. הטענה שלי אומרת שכל אחד יכול לצייר על הקיר, אז כאילו גם ג'וזף, כל אחד גם עם שם רגיל יכול לקחת ספרי ולעשות מה שבא לו איתו. דבר ראשון התחלתי פשוט בלהפציץ את הרחובות. לפני שהתחלתי באמת ליצור באמת דברים שנחשבים ליפים, אני קודם כל התחלתי להפציץ. זה פשוט משהו שעוזר מלהגיע לנקודה אחת לנקודה אחרת ולעשות זה יותר מעניין. אי אפשר כל כך להסביר את זה, זה מין חשק מסוים לראות גיר ואתה פשוט רוצה לצייר עליו, אתה פשוט רוצה להפציץ, אתה רוצה שהשם שלך יהיה שם. זה נכנס למין סצנה כזאת שפשוט אתה מתחיל להכיר המון המון אנשים שלא בהכרח באמת בשם שלהם, אלא במה שהם כותבים. וזה יוצר תרבות מאוד מעניינת, אנשים בדרך כלל בכלל לא שמים לב אליה, הם רק רואים גרפיטי, הם לא באמת שמים לב מה הם רואים. אז מתי שאתה בזה אתה ממש נכנס לעולם ענק. זה אומנות של הרגע, אתה עושה את זה וזה יכול להיעלם, אתה נותן את כולך כדי שתוך בבוקר פתאום יעלו על זה עם צבע סיד וזה ייעלם. זה איזשהו משהו שמאוד אירוני בחיים בין רגע לרגע של תזוזה מהירה. זה כן, מוחקים ולפעמים זה מבאס כי אתה עושה משהו שהשקעת בו, אבל מצד שני זה נותן לך עוד פוש, מין מיין פוש לעשות עוד יותר טוב. ומשהו שאולי אפילו באיזשהו מקום, משהו שלא ירצו למחוק, שדווקא ישימו לב אליו. זה גם מין מלחמה באיזשהו מקום נגד המערכת, תמיד. מתי שמוחקים לך ואתה צריך לעשות עוד, ואתה צריך לעשות עוד, ואתה צריך לעשות עוד, תמיד להיות עוד יותר גבוה, עוד יותר יפה, עוד יותר מסובך, עוד יותר מושך לעין. זה נגד החוק, זה פשוט נגד החוק. מצד שני, לעומת מדינות אחרות, כמו שאמרתי, אצלנו לא מפותחת גם מבחינת המשטרה. במדינות אחרות יש מחלקות שלמות של המשטרה נגד זה, וזה הרבה יותר מסוכן. המשטרה פה באיזשהו מקום יחסית סובלנית. היא לא עושה יותר מדי. אני מאוד מקבל סיפוק מהאנדרנלין שנותן לי לעשות עבודה לא חוקית. זה סך הכל חוקי לא חוקי, בא לי נורא לצייר. בא לי לעשות מה שאני עושה כשאני עושה אותו על הקיר. אך, קוסומו, קיבלתי פיצוץ בברך. פאק יו! הנך, סטיין! בן זונה! אני חושב שבלי זה בעצם חיים אורבניים בכלל, ולא רק בתל אביב, כל האורבניות בעולם הייתה נראית לגמרי אחרת. זה חלק מאוד מאוד גדול מהעיר הגרפיטי שלה. זה נותן לאנשים שלא היה להם דרך להביע את עצמם, דרך מאוד מעניינת להביע את עצמם. לפעמים בא לך להגיד את זה, ולפעמים בא לך להגיד את זה. אתה אומר את זה בצורה הקטנה שלך, שאיכשהו רק בשבילך עושה לך טוב. תקעתי סטיקר על האוטובוס, שמתי ציור על הבניין הנטוש, שמתי טג על הבניין של המדינה, לא משנה מה, אתה אומר את מה שאתה רוצה להגיד, ומסיים, הולך הביתה. איתן ראה שגדי אחיו נהנה מאימוני הטקוונדו, אז הוא הצטרף גם. גדי בכלל ראה שגילי מביא פרסים בתחרויות הטקוונדו, ולכן הצטרף גם הוא. וההורים רוני וסטפני חיימוביץ' הלכו בעקבות שלושת הבנים והפכו לשופטים בטקוונדו. היום כשמשפחת חיימוביץ' נמצאת כולה בענף, קשה להיזכר שגילי, הילד שהביא את כולם לשם, התחיל בכלל להתאמן רק בגלל שהשיעור שלו בחוג להגנה עצמית התבטל יום אחד. מגזין הפעמון נפגש עם המשפחה שכולה טקוונדו. מקור השם טקוונדו, טאי זה רגל, קוואן זה יד ודו זה ברך.
השיטה הזו קיימת בארץ כבר משנת 1980, כשהיושב ראש של ההתאחדות מישל מדר הביא אותה לארץ. אני נמצא מגיל 10, 6 שנים. אני למעשה התחלתי בהגנה עצמית. יום אחד באתי לאימון והמאמן לא הופיע. ישבתי שם וחיכיתי, ומאמן אחר מקבוצה אחרת בא ושאל אותי אם אני רוצה להצטרף. וזה היה בעצם קראטה. לאחר כמה חודשים הזמינו אותי לתחרות שאני חשבתי שזה בעצם קראטה. במשך התחרויות הצלחתי להבין שהתחרות היא בעצם אליפות הארץ לטקוונדו. ניצחתי קרבות ראשונים, הגעתי לגמר ולצערי הפסדתי. ומאז אני מתאמן בספורט הזה טקוונדו. החלטתי להצטרף לטקוונדו כי ראיתי שיש לי פוטנציאל וראיתי את אח שלי הגדול גילי. משיג פרסים ומנצח בתחרויות בחול. כי ראיתי את האחים שלי גדי וגילי שהם זוכים פרסים ורציתי גם, אז נכנסתי. אחרי שהם הגיעו לטייקוונדו, אני החלטתי שאני רוצה להיות שופט. אני הצטרפתי לספורט יחד עם הילדים שלי. היום התפקיד שלי היא שופטת. קיבלתי מספר גביעים שזכיתי בהם. פה נמצאים המדליות שלי. זאת אחת המדליות החשובות שלי שהשנה לקחתי מקום ראשון באליפות אירופה. נמצאת תעודה שקיבלתי מלימור לבנת על זה שלקחתי מקום ראשון באליפות אירופה. אני נולדתי ברודזיה שהיום נקראת זימבבואה. מהמכות והקרב אני לא כל כך דואג, מאשר יותר כשהם נוסעים לאימונים שלהם, אני דואג להם יותר. אני חושב שיש יותר סיכון על הכביש אצלנו בארץ מאשר בספורט. אני מאוד מאוד דואגת, מאוד מאוד מפחדת לקרב, אני יודעת מה זה קרב, אבל אני גם יודעת שהם יודעים איך להגן על עצמם, הם מתאמנים. לזה, ויש שם גם מגינים ששומרת עליהם. אני חגורה שחורה. דבר ראשון, החגורה הגבוהה ביותר. עם החגורה הזאת קיבלתי גם תעודה וכרטיס. אני נולדתי בדרום אפריקה ועליתי ארצה ב-85. אני כאימא יכולה להגיד שלפני הם התחילו להתאמן, הם היו ביישנים. סקורים בתוך עצמם, שקטים. ומאז שהם מתאמנים, יש להם ביטחון, יש להם כוח לבטא את עצמם, יש להם משמעת עצמי בצורה מהממת, ויש להם חום ואכפתיות שלא היה להם לפני הם התחילו להתאמן. אני בן 10, ואני שש שנים בטקוונדו. אני מתאמן 4 פעמים בשבוע. וחלק מהזמן הזה אני גם עוזר מאמן. הנה כמה מדליות שזכיתי. כאן יש את אליפות ישראל. קשור על מה אני מתעצבן, אם זה על גילי או גדין, אני רוצה להביא להם מכות. אבל אם זה משהו אחר, אז אולי אני לא אעשה שום דבר. עכשיו אין לאף אחד חברה. גם לי יש כמה מדליות, הנה יש לי אחת, שזאת היא מדליית יום במכבי ישראל 2009, זכיתי מקום ראשון. והנה עוד אחת, שזכיתי באליפות ישראל. הצלחתי להתעורר כמו שצריך, אז כנראה ישנתי טוב. לוקחים את גילי, נוסע לספרד לתחרות של אליפות אירופה עד גיל 21.
שזה תחרות ראשונה מסוגו. גיא התקשר, הוא מאחל לך הרבה הצלחה. גיא הוא הבן הבכור שלנו שחרג בצבא. צחי איראני זכה להצלחה גדולה בתחרות האקדמיה לצחוק בערוץ 2. כיום הוא מסתכל על הכל קצת מהצד וחושש לעלות שוב על הבמה. יש קצת עייפות החומר, הוא אומר בעצב, שלא מזכיר סטנדאפיסט. תיכון מוסין זון נפגש עם איראני לשיחה כנה במיוחד. אין יום שאני לא חושב כאילו מה פספסתי אולי, מה יכלתי להיות. ובאסה להתעורר מחלום. אתם עושים כפיים חזק מדי, מרוח אני יכול לעוף. לאט, כמו שאתם רואים, משקל זה לא הצד הכבד אצלי, אתם רואים? אתם רואים? הם רואים קו? הסתניתי גם בחמש שנים. היה לי ביטחון. הדבר הכי שהיה לי ביטחון, כי אם היית אומר לי לפני זה, בתיכון או בחטיבה, לעלות על במה, לא הייתי עולה על במה בחיים. היה לי פחד במה, לא הייתי מסוגל לעלות לפני זה על במה, וזה הופעות הראשונות שלי. עוד בשידור חי, בערוץ 2 יום שישי. לא יודע מאיפה הבאתי את זה, אבל כאילו היה לי ביטחון ש... אתה יודע מה אתה עושה ויצחקו, אל תדאג. לא יודע, לא אפשר להסביר את זה. אבל כאילו ידעתי מה אני עושה, ידעתי שאני הולך להגיד עכשיו את המילה הזאת והקהל יצחק עם ביטחון עצום ואמונה בעצמי שאני הולך לקחת. הייתי מבסוט, ראית, כולם בבית שמחו, כולם התלהבו בבית, ראית את הפרצופים שלהם, אתה לא יכול להם איזה, שמחנו שם באמת. זו חוויה מטורפת. שמחנו, שמע, זה... התקבלתי לטלוויזיה, לא כל יום שומע שכונה עכשיו בא הולך לטלוויזיה. פעם האחרונה שעשו אותו כתבה על השכונה זה היה בקולבוטק, עכשיו אתה בא מקטע משמח. הם התלהבו, אין לי מה להגיד. לא רוצה להתעורר, אני בחלום, אל תעיר אותי. עכשיו המעכב אותי בעניין הזה, לחזור לזה? כוח רצון. ו... עייפות של החומר, אני חושב, כאילו, אין לי עכשיו את הכוח לעשות עוד פעם ולחזור. אתה יודע, שאני מסתכל, היה לי שם אנרגיות. שם באתי עם רעב וביטחון. משהו עדיין, משהו כאילו... שים אריה בכלוב, הוא יורד אחרי כמה זמן, אין לו כוח. זרוק לו סטייק ליד הפה, הוא יוכל, הוא לא יהיה עכשיו התחיל לרדוף אחרי הילה ותן הביסים. לא הופעתי בערך על במה אולי שנה. שנה לא הייתי על במה וזה... זה ממש להיות חלוד, אתה לא עולה על במה והייתי ברדיו. ברדיו זה שונה. למשל שהתחלתי את התוכנית ברדיו, פעם ראשונה עשינו פיילוט. אני יושב ברדיו, אני אספר בדיחה ושקט. אתה מפיץ' עושה בדיחה, האוכל שלו זה הכפיים, הצחוק, אתה עולה. אני יושב ברדיו, אספר בדיחה ו... לא שומע כלום. שלוש תוכניות לקח לי בשביל להסתגל לזה. אספר בדיחה לעצמך. אתה לא יודע אם הקהל צוחק או לא צוחק, אתה לא מקבל מדד כרגע. בור, הבדיחה עובדת. צהריים טובים, פתח תקווה! מזל טוב! תודה רבה, תודה, מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב. הבאתם צ'קים? לא. לירון, הבאתם צ'קים? לירון! אם אתם לא מבינים למה אנחנו אומרים מזל טוב, קודם כל, זו תוכנית ראשונה שלנו באיום האיראני, חבר'ה. הולכת להיות לנו תוכנית משגעת. אם התוכנית הזאת הייתה אישה, הייתי עושה לה כלים. אחת התוכניות שאנחנו רוצים לגוון, אז אני מוציא עיתון לחבר'ה, אנחנו יושבים שלושה חברים, ואני אומר, לקחו את העיתון, ותזריקו בדיחות, כך חי, באמת, שעשים את הקהל, עכשיו אנחנו עושים משהו, לא בטוח שזה יצחיק, אבל חי, אז פותחים את העיתון, ולמשל אני רואה, אשכנזים עדיין מרוויחים 40% יותר ממזרחים. שזה אומר,
שאני לא יכול לקנות את האוטו שרציתי. זה לא מצחיק, אבל זה... עכשיו אני חושב שאני... אולי אני לא יודע להיות על במה. מרוב הזמן שעבר, אולי אני לא יודע. אולי אני כן אצחיק אותם, אולי אני לא אצחיק אותם. משהו בראש. אז זה כבר נהיה, תמיד זה כבר נהיה סוג של כבר פחד. עכשיו אני כבר לא מסתכל אם אני מצחיק או לא. זה כבר אם אני מסוגל להיות על הבמה בכלל או לא. זה כבר לא מה אני אגיד, זה כבר לא אומר. אני יודע שאם אני על במה, אקח לי את השתי דקות הראשונות של הבום, אבל אחר כך אני... כי זה אופי. קודם כל זה אופי, אופי אי אפשר לשנות. זה כמו שאומרים בעבודה, בעבודה אם אני מגיע, ואם אני לא מצחיק אותם, אם אני יושב, קרה משהו, זאת אומרת. אם אני שקט אז אני עצוב, אני לא יודע להיות רציני. אני יודע להיות מצחיק. אבל לבוא ולהוציא זה החוצה, לבוא ולעשות את זה על הבמה, לבוא ו... בוא נגיד להתפרנס מזה עכשיו, די קשה לי. זאת אומרת, קשה לי להביא את צחי כמו שאני ככה עכשיו איתך, אני יכול לשב איתך ולקרוא אותך מצחוק. אבל להביא את זה על הבמה ושכל העולם הזה מלא, ולשבת ולהצחיק אותך, ואני יודע שיש בזה את האחריות, אז משהו פה משתנה. אין לי עכשיו כוח לרדוף, ואני רוצה את זה כל יום. ושלא תטעה, אני כל יום חושב על זה. אין יום שאני לא חושב, כאילו, מה פספסתי אולי, מה יכלתי להיות. ו... ובאס אני התעורר מחלום. לא התעוררתי עכשיו, התעוררתי לפני שנתיים, כן? התעוררתי, הפעם הראשונה שהתעוררתי מהחלום זה שהתחלתי לעבוד. שאתה יודע שנגמר, כל פעם המשכתי את זה, אמרתי, טוב, אני עוד יכול, אני עוד יכול. זאת אומרת, שהחזקתי את הבועה הזאת שאני, כן, עוד יעשה משהו עם זה, ושאתה יוצא לעבוד, אז אתה יודע שזהו נגמר. חברים, אני הייתי צריך לראה לי ואתם לא אוהב אתכם. אחלה ערב. אנחנו מסיימים. מקווים שנהניתם, נהיה כאן גם בשבוע הבא עם פרופיל קצת בוגר יותר. להתראות.